איך אתה בוחר את הספרים שלך? אז קודם כל אני חושב על איזו בעיה אני רוצה לפתור. מה אני רוצה להשיג? ואז אני מחפש את הספרים הטובים ביותר, כל מיני רשימות רבי מחר וכדומה, שבנושא הזה הם הכי טובים. איך אני יודע שהם הכי טובים? אחד, מי שכתב את הספר, הוא בעל ניסיון מוכח בפתרון הבעיה הזו. ולא רק עבורו, אלא עבור הרבה מאוד אנשים אחרים. שתיים, הספר מעשי. הוא לא מלא בתיאוריות, אלא בפרקטיקה, ואני יכול להבין את זה מרפרוף מהיר בתוכן העניינים שלו. ברגע שאני רואה שזה ספר פופולרי בתחום, שכתב אותו מישהו שיודע על מה הוא מדבר, ושהוא עזר לאנשים לעשות את זה, ולפי תוכן העניינים אני מרגיש שהוא פרקטי, אז קונה, קורא, מיישם, מצליח. לבנות קהילה מאפס. להבין קודם כל מי האנשים שאני רוצה בקהילה שלי. על בסיס כמובן מה שאני יכול לומר להם כדי לעזור להם לפתור את הבעיות הספציפיות שיש להם בתחום המומחיות שלי. אחר כך להבין מה הכאבים שלהם, מה האתגרים שהם מתמודדים איתם. מה אני יכול לומר להם כדי להפוך את החיים שלהם לטובים יותר. אלה המסרים שלי. אחר כך להבין איפה האנשים האלה נמצאים, באילו פלטפורמות שיווקיות. ואז פשוט לפרסם תוכן. תוכן טוב, הגשה טובה, שברמה הטכנית זה ייראה טוב, ולעשות את זה פעם אחר פעם אחר פעם. עם הזמן בונים קהילה.